אוקיי, בדרך המראה. דולי הוסרה, משקל ואיזון בסדר, הורדנו משקולות. אני חגור, אתה? יופי. מקזז, סליחה, לא, הגאים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אסוף לאחור, אסוף לפנים. טייק אוף. מעצורי האוויר. בסדר? מדפים אין, מכשירים גובה 200, פלארם דלוק, רדיו על 128.6, חופה. לא נעול שלי. חופה נעולה שלי, שלך גם. אוקיי, בסדר, כבל. גולף בראבו הוטל, מיושר מאחורי פאפה לימה, חניך רמי ויברמן, מדריך נתן אלסברג. נתן, זאת הגרירה האחרונה? קיבלתי חברים, שיהיה בהצלחה. אלפא פאפה לימה ממרים בעון 2-7. רוח נראית מסלול. קצת ימנית. קצת ימנית, אבל זה לא קריטי. כן. לא, כמעט ולא היום. מה היית עושה עכשיו? נוחת על המסלול, יש לי עוד מספיק מסלול. עכשיו בשדה. לא, 180, אפשר 180. הרוח לא הייתה חזקה. 500 רגל, הקפה מקוצרת. מהירות, ספיד קונטרול. מהירות בסדר, קיזוז, מעצורים. דרך הימין. גולף בראבו הוטל, דרך הימין למסלול 2-7, נכנס לי ברוח. קיבלתי הקפה מקוצרת, אתה מספר 1. 1, גולף בראבו הוטל. גובה שלנו. בראבו הוטל, אתה מספר 1, מסלול פנוי. אוקיי. אנחנו מהירות טיפה גבוהה, ספיד קונטרול. מהירות בסדר, טיפה גבוה. קיבלת? קיבלתי גולף בראבו הוטל. אוקיי, נכנס לצל הבסיס. לא. עוד לא? נמשוך עוד? אני צריך להיות ב-400 מעל המסלול. אוקיי. בגובה נמוך. טיפה, כי אתה לא... בגובה נמוך. יתרה עם הדעות, הקפה. אנחנו חייבים להתחיל... 110. אוקיי. 110. נראה לי שצריך להתחיל את הפנייה. עוד לא. אוקיי? עכשיו. אוקיי. פנייה רצופה לחיים. תסתכל פה כדי איפה אתה גומר. מהירות. פנייה. מהירות. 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 אחרי פנייה. זהו, אוקיי. עוד לא. ספירת גלישה. הצפה. פאפה לימה, אולי בכל זאת לא עוד קריאה היום. ונתן יגיד. עוד אחד. אוקיי. קיבלתי רק פנות אדום. נתכונן. נהנית? כן, אבל אני רוצה לדבר איתך כי עלו לי שאלות. אוקיי? נעשה עוד אחד. אוקיי, כי צריך להחזיר את הדאון בחזרה. פאפה לימה נכנס בסיס מלא 2-7. אוקיי. בדרך המראה, דולי הוסרה, משקל ואיזון כמו קודם, אני חגור. הגאים, 1, 2, 3, 5, 6, 8, הגאים בסדר, מקזז, הסוף לאחור, הסוף לפנים, טייק אוף, מעצורים, בסדר, מכשירים, גובה 200 פלארם דלוק, רדיו 128.6,
חופה. בסדר. שני נעולה. כבל. כבל מחובב. עוזר. עוזר? אוקיי. גולד בראבו הוטל, מיושר מאחורי פאפה לימה, חניך רמי וייברמן, מדריך נתן אלסברג, מתיחה. קיבלתי. מצמיד את כנף ימין. רגל שמאל. כן. וככה. בהתחלה, עכשיו אני כאילו במתיחה, אני לא רוצה שיתוק פתאום בצד שני. גולד בראבו הוטל אמרה. אלפא פאפה לימה ממ"דים. נכון, אתה צודק. וואה. יש לו... כן. זה הפאנצ'ר, 100%. זה לא שעשיתי משהו מיוחד עכשיו. טוב, לא משנה. תשים. לא לבלבל את המוח עכשיו בהמראה. אוקיי. עכשיו לא, אין לי 180, אני צריך את השדה. אוקיי. עכשיו יש לי גובה ל-180. דרך השמאל. .500 רגל, הקפה מקוצרת. אוקיי, רוח מהכבל, מהירות. ספיד קונטרול. אוקיי. אפשר להיכנס להקפה. גולד בראבו הוטל, בשמאלית, עם הרוח מסלול 2-7, תרגול חירום. גולד בראבו הוטל. מה דיווחת עוד פעם? גולד בראבו הוטל, עם הרוח מסלול 2-7, תרגול חירום. מה מספר 1? מספר 1, גולד בראבו הוטל, כן, אני מהיר מדי, 120. אני יוריד... פאפה לימה ועם הרוח. הניתוק היה בגובה 800. אוקיי, בדרך עם הרוח. מספר 2, רחב. אוקיי, כן, טיפה רחוק. מהירות. בדרך עם הרוח, התחלתי גלגל נעול, רוח, אנחנו יודעים שהיא טיפה צפונית, רדיו הודענו, מהירות כזזים. אוקיי. נכון. בוא נחלוב את זה קצת. אוקיי. זה המקום שאני רוצה אותך ב... הבנתי. זה המרחק. מרחק... אוקיי. כן. שתעסק מקום לעשות את 180. בדיוק. המהירות שלי טובה. אוקיי, אפשר... לא, נכון, אבל אני לא רוצה להתרחק... אוקיי, מתחיל את ה-180. גם יש לנו רוח צפונית.
רגע, חיים, hold up, אולי יש לנו פאנצ'ר מקדימה, אני לא רוצה לתת לאף אחד. סיר מסלול, סיר מסלול. סיר מסלול. אלפא בפנים אני נכנס בציר, ברחוב 2-7. בסדר, מה? הגלגל קדימה בסדר. נראה שכן, בוא. אתה לוקח, אתה רוצה לפנות? הרגשתי עכשיו פאנצ'ר. אתה מרגיש אותו? עכשיו אתה עדיין מרגיש? כן. אבל הורדתי את הגלגל נורא בעדינות.